זמן לבוא אל השולחן ולאכול את ארוחת הצהריים. ומלק אפונה, ריבה מתוקה וריבה חמוצה וחמיצה, דג ממולה ודגים מלוכים, תפוס הפרסק וליטן תפוחים, קרוב מעודה, קרובית תפויה ועוגיה. יש פיצה? אין פיצה. מה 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 עוד אוכלים היום? מה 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 עוד אוכלים היום? פלאפל ותחינה, חמאה ומרגרינה, קויאבה רפרפת וגם זיתים, גזר, בננה ותה מתוק עם ננה, המנת, קצפת ושני תותים. יש פיצה? אין פיצה. מה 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 עוד אוכלים היום? מה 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 עוד אוכלים היום? גבינה צהובה וגבינה לבנה, מרק אטריות ומרק אפונה, ריבה מתוקה וריבה חמוצה וחמיצה, דג ממולה ודגים תפוס הפרסק וליטן תפוחים, כרוב מעודה, כרובית אפויה ועוגיה. בינה צהובה ובינה לבנה, רק יפיות ורק אפונה, ריבה מתוקה וריבה חמוצה וחמיצה, גזר, בננה ותמתוקים, תפוס הפרסק וליטן תפוחים, כרוב מעודה, כרובית אפויה ועוגיה. Yeah.